טוב, אז אם כן, אנחנו בפרק חדש במלחמה עם נסראללה. הפעם הוא בוחר לשגר קצת אחרי השעה 1 בלילה, מתח רקטות בעיקר לעבר כיוון בסיס חיל האוויר, רמת דוד. משגר קצת יותר מ-10 רקטות, חלקן יורטו בהצלחה, אין נפגעים או נזק, מלבד גבר אחד כבן 60 שנשרט ונפצע באורח קל מאוד באזור אילות. יתרה מכך, גלי התקיפות נמשכו גם של מטוסנו בכל רחבי לבנון, לא רק בדרום המדינה, נגד יעדים ותשתיות טרור של ארגון הטרור חיזבאללה. אנחנו ממשיכים בפרק החדש הזה, כפי שניתן כבר להרגיש ולראות, עברנו למספרים תלת ספרתיים של יעדי טרור, כפי שהיה במהלך השבת, כ-300 יעדים הותקפו, ויתרה מכך זה גם יימשך בימים הקרובים. עוצמת האש תעלה בעיקר מהצד שלנו, ויתכן שגם מצידו של נסראללה. אנחנו בפתח של שבוע מאוד מאוד דרמטי, ויתכן שאף בסופו של דבר אנחנו נגרר למלחמה כוללת. כל התרחישים האפשריים נמצאים בפתחם של מקבלי ההחלטות המדיניים, וכמובן הדעה של הדרג הצבאי תמיד הייתה ידועה, ערוכים ומוכנים לכל תרחיש.